מישהו? קפה? אמא? גרטה? גם שטרודל? לא, טוב. ג'י, לך תביא לדודה גרטה קפה. אבל בלי שטרודל. דודה גרטה, לא רוצה שטרודל. לואי חתיכה. אחת. לא? טוב, פשוט בדרך כלל אתה רוצה, אבל... טוב, אני לא צריכה שתעזרו לי, אני יודעת בדיוק איך אני רוצה שזה יהיה. ג'י, ארטי, אתם שבו שם על הספה. גרטה, אל תזוזי, שם זה מצוין. אמא, על הקורסה. לואי, אתה שב שם על הקורסה. לואי, שב. לא, לואי, אתה הבטחת. לא, תישאר, לואי, אל תלך. לא, עוד לא דיברנו, נכון? ארטי, לא דיברנו. לא, אתה חייב להישאר. אמא, תגידי לו. לא, לואי... אמא, אל תדאגי, אני לא מתרגשת. לואי, אתה בשום אופן לא הולך. אמא, תגידי לו. תודה. ושב שם על הקורסה, אל תעמוד. פשוט דמיינתי איך אני רוצה שזה יהיה. שב! אז עכשיו שכולם פה, כל המשפחה, רוצה לספר לכם שאני הולכת לקולנוע הרבה. רק אני. לא בגלל זה הכרחתי אתכם לשבת, פשוט אני הולכת לקולנוע הרבה, רק אני לבד. אבל כבר כמה פעמים אני פוגשת שם את ג'וני. הוא עובד שם כסדרן. אנחנו רק מדברים. למרות שגם פעם אחת טיילנו בפארק, אבל רק לדבר. מאוד נחמד. לא רוצים לשאול אותי שאלות? הוא לא רוצה לעבוד שם תמיד בקולנוע. הוא רוצה לפתוח מסעדה. הוא ינהל אותה, אני אבשל, וגם קצת תעזור, כי הוא לא כל כך יודע לקרוא. הוא לא טיפש, הוא בן 40. ואגב, אמא, הוא היה במוסד, והוא אמר לי שלא טוב שם. הוא אוהב אותי. הוא רוצה להתחתן איתי. הוא רוצה להיות איתי. ואני רוצה להתחתן איתו, אני רוצה לעשות לו ילדים. אני רוצה שיהיו לי ילדים משלי. אני חושבת שלא יכולים להיות לי ילדים בריאים ממנו? אז אני כן יכולה. אני טיפלתי בך ובחנות מאז שהייתי בת 12. כזאת חזקה, אני כמו שור. לא ככה אנחנו צריכים להיות? והילדים שלי לא ימותו כי אני אדאג להם ואני אטפל בהם והם לא יהיו חולים כמוני וכמו גרטה או חלשים כמו אדי ולואי. הילדים שלי הרבה יותר מאושרים ממה שאנחנו היינו כי אני אלמד אותם להיות מאושרים. לא לגדול ולברוח או לבוא לבקר רק כשגדלים או שהם לא יכולים לנשום כי הם יותר מדי מפוחדים. אבל אף פעם לא אכריח אותם לבזבז את החיים שלהם בלעשות לי מסאז' ברגליים. רק בגלל שלך לא היה אף אחד שיואב אותך מספיק בשביל שיגע בך. כי את הבהרת לכולם טוב מאוד שאת לא רוצה שיגעו בך מתוך אהבה. את רוצה לגעת בברזל, אמא? זה קר וקשה. ואני רוצה להיות חמה ורקה עם הילדים שלי. בבקשה, אמא, אני רוצה תינוקות. אני רוצה לקחת תינוקות. בבקשה, אני חייבת לאהוב מישהו שיאהב אותי בחזרה לפני שאמות. בבקשה, וגם ככה לא תצטרכי להיות לבד, כי אין לך אותי ואת בעלי ואת הילדים שלנו. כן. אני חושבת שתגידי כן. לואי, תגיד לה כמה נפלא זה יהיה. גרטה, נכון שזה יעשה
שמישהו יחומק אותי. זה לא פשוט להתבגר. והורים ומשפחה זה נפלא, אבל לא תמיד, לפעמים זה ממש... אני מזמינה את תום שיניצקי שיגיש לנו את המונולוג של קריסטיאן מתוך המחזה החגיגה, מאת המחזאי הגרמני תומאס וינברג.